הקטע הוא שפשוט הסם הזה דועך, ההשפעה שלו מתפוגגת, ואז אם אתה לא בנית משהו יותר איתן מתחת לזה, או אם אתה לא ידעת מלכתחילה לצפות את זה שההשפעה הזאת תתפוגג, ולהבין שדווקא אחרי שמתפוגגת, אז מתחילה העבודה האמיתית. אם אתה בכלל לא, מלכתחילה לא היית בתודעה שזוגיות זה הרבה עבודה, שאתה חשבת שזוגיות יכולה להמשיך, שאתה יכול להמשיך לרכוב על ההרגשה הזאת של ההתאהבות לתמיד, אז זה פשוט לא יחזיק. זה משהו שקורה להרבה אנשים, מגיעים לקיר הזה ופתאום אומרים, וואו, כאילו, פתאום הם מתפכחים, פתאום הם כבר לא רואים את הפרטנר שלהם מבעד לפריזמה הזאת של ההתאהבות, אלא הם פשוט רואים אותו בצורה יותר מפוקחת ומציאותית, ואז מתחיל באמת הקשר האמיתי. הדרך שלך להבין את עצמך, זה שאתה מסתכל על בן אדם אחר, אתה מדבר איתו, ודרך זה שהוא מגיב אליך, הוא שואל אותך שאלה, הוא מהנהן, הוא בעצם משקף לך משהו על עצמך. הסיפור שנחשב, הסיפור הרומנטי של התרבות שלנו, שזה רומאו ויוליה, כן, של שייקספיר, אנשים לא כל כך מבינים אותו, נכון. הסיפור של רומאו ויוליה, המסר שלו הוא בדיוק הפוך ממה שאני חושב. אני חושב שהסיפור הזה הוא סיפור שחוגג את הניצחונה של האהבה. זה לא נכון. זה סיפור שלועג לטיפשות של אהבת נעורים, אוקיי? כי בעצם רומאו ויוליה הם מתים, הם מתאבדים בגלל האהבה שלהם, ובשייקספיר לדעתי מעביר ביקורת על האהבה כזאת, כי הרי איזה טעם יש לאהבה שבסוף מובילה למוות של שני האהובים. שלום ירון, מה שלומך? שלום, מה שלומך? כיף שבאת. לפני שאני מציג אותך, אני רוצה לפנות אליכם הצופים, לבקש מכם, בכל לשון של בקשה, תשימו לנו לייק, תשימו לנו עוקב, תגיבו, האלגוריתם ממש אוהב תגובות, כמה שיותר יותר טוב, ואולי הכי חשוב מכל, אם אתם רוצים שהפודקאסט הזה יתקיים, חייבים תרומות, אז תשימו כמה שקלים, כי זה הדבר היחיד שמשאיר אותנו עם הראש מעל המים. זהו, אז בוא נתחיל. ירון, הזמנתי אותך לפה, אתה יועץ זוגיות מאוד מצליח, יש לך פודקאסט דינמיקאסט, שמדבר גם על הנושא הזה באופן כללי, וקודם כל תציג את עצמך קצת לדבר, ואז ניכנס קצת לעולם הזוגיות. יאללה, מעולה. טוב, אז אני נשוי ליובל, אני עושה את זה, בעצם פתחתי את העסק לפני כבר למעלה מעשור. אני ככה שחררתי מהצבא, עבדתי בהייטק תקופה, ודי במקביל לעבודה בהייטק כבר. הבנתי ששם זה התשוקה שלי, וזה כאילו לא תיארתי לעצמי שאני, האמת שכשפתחתי את זה לא תיארתי לעצמי שאני אעשה את זה עד היום, אבל פשוט זה התגלגל, וזה משהו שנבנה תוך כדי עם השנים ומתפתח. בהתחלה עבדתי כזה רק עם גברים, רק כזה בתחום כזה הדייטים, איך להתחיל, החיזור, שזה גם בעצם התחום שהעסיק אותי, משם אני התחלתי, ועם הזמן גם עם נשים וזוגות, והתפתח לעוד כיוונים. טוב, יפה, אז בוא נתחיל ישר מהשאלה הגדולה הראשונה, וזה בעצם, מה זה בכלל אהבה? נתחיל מהפיצוץ הראשון. כן, וואו. טוב, אז באמת, אתה יודע, התשובה הראשונה שעולה לי, זה מה שלמדתי מהרב סולובייצ'יק דווקא, וחשוב להגיד, אני באמת, נראה לי שגם הצופים יכולים לראות, להתרשם, אני כאילו בסך הכל בחור חילוני, אבל אני למדתי, אני למדתי מהיהדות הכי הרבה על זוגיות, ואני תמיד כל השנים חשבתי שהתשובות נמצאות פה, במוח שלנו, אוקיי? אז אני משם התחלתי לימודי מדעי המוח בזמנו בתל אביב, חשבתי שזה מה שלמד אותי הכל, באמת עם השנים הבנתי שהמדע באמת יודע ללמד אותנו מעט מאוד על זוגיות ועל אהבה, ואני מאוד אוהב את מה שהרב סולובייצ'יק אומר, שאהבה זה מחויבות ונאמנות עמוקה. זה מה שהוא כתב. וואלה, למה? מה זאת אומרת בעצם? נסה שנייה להרחיב את היריעה של מה זאת אומרת? למה מחויבות דווקא? למה נאמנות? אז אני אגיד לך איך אני רואה את זה. אני חושב שבאמת הרבה אנשים היום מתבלבלים בין התאהבות לאהבה. זה אחד הקשיים שלנו היום להיכנס לזוגיות, כן? כאילו, אנשים לא בהכרח... תראה, אנחנו היום חיים בחברה ובעידן שכמות הגירויים שאנחנו מוקפים בהם והיכולת שלנו כל הזמן לחוות ריגוש היא סופר גבוהה. זאת אומרת, אין כמעט דרך של לא להתמכר למשהו, כן? כאילו התמכרות בהגדרה הפשוטה של לחפש כל הזמן עוד, אוקיי? זאת אומרת, אתה יכול לקבל את זה מכל מקום, מהרשת, ממזון, כן? הרי היום המזון הוא בשפע והוא יותר טעים ויותר מגרה מאי פעם, ובין אם זה רשתות חברתיות, אז יש לך אינסוף גירויים, ואז אני חושב שהיום יותר מאי פעם,
אנחנו נוטים לחפש את הגירויים האלה ואת הריגושים גם בתחום של הזוגיות. אז קל מאוד לחשוב, או קל מאוד להימשך ולנהות אחרי בחורה, לצורך העניין אם אני גבר, אחרי מישהי שמרגשת אותי. ואני יכול לחשוב שמכיוון שהיא מרגשת אותי, והריגוש הזה, אנחנו הרבה פעמים נותנים לקרוא לו התאהבות, אז אני אוהב אותה. אבל הסיבה שאני מתחבר למה שסולובייצ'יק אומר, זה כי אני חושב שהאהבה נמדדת דווקא במה שאתה עושה כשאתה לא מרגיש, אוקיי? זאת אומרת, אז לך יש ילדים, לי בתקווה יהיו בעתיד הקרוב, בעזרת השם. כשאתה אוהב את הילדים שלך, אז אתה קם בבוקר ואתה מכין להם סנדוויץ' לבית ספר או לגן, גם אם לא מתחשק לך. כן. זאת אומרת, הילד יכול מאוד לעצבן אותך, ואתה יכול אפילו לכעוס עליו באותו רגע, ועדיין אתה עושה את זה. ואתה עושה את זה כי אתה אוהב אותו, אוקיי? וזה באמת אחת המשוכות, אני חושב, שהרבה זוגות לא צולחים בתחילת הקשר, זה לעבור את השלב הזה שבין השלב האלטרואיסטי בהתחלה, זאת אומרת, בהתחלה אתה בשלב מאוד אלטרואיסטי, אבל אתה אלטרואיסט כי אתה על ענן, זאת אומרת, כאילו, אתה עדיין תחת ההשפעה של הסם הזה של ההתאהבות, בסדר? זהו, אז למה שתגדיר את זה בעצם אלטרואיזם? כאילו, אתה... בסוף, התחושה של הענן הזאת מגיעה, ואתה, כל אחד שמרגיש את זה יודע את זה גם, שזה מגיע בגלל הקשר, זאת אומרת, זה מגיע בגללה, אז זה לא היית מגדיר את זה כאלטרואיזם מוחלט. אני חושב שזה פשוט, זה אלטרואיזם על פניו, ואתה מסתכל על זה כלפי חוץ. פשוט בהתחלה, אתה מוקסם מהבן אדם, אז אתה יודע, אז אתה בחוויה כזאת אופורית, אז הכל מתחשק לך, הכל בא לך, אתה יודע, פשוט בא לך לבלות במחיצתו ולהיות איתו, והקטע הוא שפשוט הסם הזה דועך, ההשפעה שלו מתפוגגת, ואז אם אתה לא בנית משהו יותר איתן מתחת לזה, או אם אתה לא ידעת מלכתחילה לצפות את זה שההשפעה הזאת תתפוגג, ולהבין שדווקא אחרי שהיא מתפוגגת, אז מתחילה העבודה האמיתית, ואם אתה בכלל מלכתחילה לא היית בתודעה שזוגיות זה הרבה עבודה, שאתה חשבת שזוגיות יכולה להמשיך, שאתה יכול להמשיך לרכוב על ההרגשה הזאת של ההתאהבות לתמיד, אז זה פשוט לא יחזיק, וזה משהו שקורה להרבה אנשים, מגיעים לקיר הזה, ופתאום הם אומרים, כאילו, פתאום הם מתפכחים, פתאום הם כבר לא רואים את הפרטנר שלהם מבעד לפריזמה הזאת של ההתאהבות, אלא הם פשוט רואים אותו בצורה יותר מפוקחת ומציאותית, ואז מתחיל באמת הקשר האמיתי. זהו, אז מה בעצם הזוגיות הטובה, שאתה אומר, בוא נעזות זוגיות טובה, שבן אדם ידע לטפח את זה עוד לפני שהקריסה הזאת של הענן הגיעה? כן. קודם כל, אז אם אנחנו כבר באמת נשארים בטרמינולוגיה של המקורות שלנו, אז אני באמת מאמין שהביטוי הכי טוב שמתאר מה זה זוגיות טובה, זה עזר כנגדי. ואתה יודע, זה באמת רעיון שהעמקתי בו הרבה בשנים האחרונות, באמת לנסות להבין מה זה אומר. אז ככה באמת העמקתי בסיפור הזה של אדם וחווה, של המקור של הביטוי עזר כנגדי, והעברתי הרצאה, כמה הרצאות, הרצאה עם אותו שם עזר כנגדי, זוגיות, ייעוד ומשמעות, דרך סיפור אדם וחווה וסרטי דיסני. סרטי דיסני. וסרטי דיסני, כי בעצם אני מראה שם, זאת אומרת, שוב, זה דברים שהתקשרו לי תוך כדי אחרי הרבה מאוד שנים, אבל אני בעצם מראה שם איך העיקרון של עזר כנגדו, הוא בא לידי ביטוי גם בסיפורים האלה וגם במערכות היחסים האלה. אז בוא נגיד, אני תוהה כמה, אני אתחיל לנסות להסביר, בסדר? לדעתי כזה, לפרוס את המשנה, וכמובן, אתה יודע, תשאל ותוך כדי כזה, תרגיש חופשי לקטוע אותי. בגדול, הרעיון של עזר כנגדי הוא שהפרטנרית שלי, בת הזוג שלי, היא אמורה לעזור לי לממש את התכלית שלי. אוקיי? ככה אני רואה את זה. זאת אומרת, הרעיון הוא, הנחות המוצא שלנו הן כאלה, וכמובן לא חייבים לקבל אותן. זהו, כי אני חושב שבתרבות המערבית, היא כבר כאקסיומה, לפחות בתרבות של ימינו, שהיא תרבות פוסט-מודרנית, אפשר לקרוא לזה, שהיא כבר מעבר לעולם הזה של תכליות בכלל, זאת אומרת, לא בטוח שהיא תסכים איתה בכלל, אבל עדיין יש תכלית. לגמרי, אז זה נכון, לכן אני תמיד מסתייג, אני אומר, זה באמת איזושהי הנחה שצריך לקבל, כשלאדם יש תכלית. כשלאדם יש תכלית, זה לא הנחה מובנת מאליה, בכלל, זה נכון. אבל לצורך העניין, אם אנחנו רגע מקבלים את ההנחה, ואפשר כאילו לתקוף ולאתגר אותה עוד מעט, אבל אם רגע נניח לקבל אותה, אז
אז לאדם, אז בסיפור, לצורך העניין בסיפור אדם וחווה, כן? האדם הרי, כשאלוהים בורא את אדם, אז הוא אומר, מה הוא אומר עליו? הוא אומר עליו לא טוב. כן, לא נכון טוב להיות האדם לבדו. לא טוב להיות האדם לבדו, שזה מעניין, נכון? כי הרי על כל דבר שהוא ברא לפני כן, הוא טוב אמר, מאוד, טוב מאוד. טוב מאוד, וירא כי טוב. כן. נכון? אז למה אלוהים בורא משהו שהוא לא טוב? כאילו, למה לא לברוא אותו כבר טוב? כן. והסיבה היא שהאדם הוא נברא בצלם אלוהים. ומה אלוהים עושה בסיפור הזה? אלוהים הוא בורא. נכון? אלוהים בורא. זאת אומרת, עכשיו, צריך להבין עוד משהו גם, שבעצם המילה טוב, בהקשר הזה של הסיפור, וגם בעוד הקשרים בתורה, המילה טוב נאמרת בהקשר של תכלית. כלומר, משהו טוב, נכון, עץ טוב למאכל, טובה הארץ מאוד מאוד, המילה טוב נאמרת בהקשר של משהו שמשרת את התכלית שלו. אוקיי? אז התכלית של האדם, אם הוא נברא בצלם אלוהים, היא גם להשתתף במלאכת הבריאה. עכשיו, אתה יכול לשאול, אוקיי, אבל אז מה ההבדל בין האדם לבין הזברה שאלוהים ברא רק לפני כן, נכון? זאת אומרת, כאילו גם הזברות כביכול בוראות. אז לא, אז הזברות לא בוראות. כשזברה זכר וזברה נקבה מזדווגות, הן לא עוסקות במלאכת הבריאה. למה? כי הן חלק מהטבע. זאת אומרת, הזיווג שלהן הוא בעצם, הוא סוג של, אפשר להגיד, זה סוג של דטרמיניסטי באיזשהו מקום. זאת אומרת, זה פשוט תוצר של סט של חוקים שבעצם יצר איזושהי מציאות מתגלגלת. זאת אומרת, כביכול היית יכול על פניו לנבא את ההזדווגות שלהן כבר מהמפץ הגדול. בסדר? האדם הוא לא חלק מהטבע. זאת אומרת, יש בו טבע, אבל מכיוון שיש בו צלם אלוהים, אז הוא גם מעל הטבע. בסדר? אז מה זאת אומרת? יש לו יכולת בחירה, יש לו תודעה. כן, התודעה שלנו זה בעצם, אפשר להגיד, התודעה שלנו זה צלם האלוהים שלנו, ולכן כשגבר ואישה הם עוסקים במלאכת הבריאה, הם לא לגמרי מזדווגים, זאת אומרת, הזיווג שלהם הוא לא רק זיווג של גוף, כמו עם זברות, הוא זיווג גם של תודעות, הוא זיווג גם של נפש. שוב, אפשר לא לקבל את זה, אבל אפשר גם להגיד שהתודעה שלנו זה בסך הכל, זה לא איזשהו אלמנט שהוא איכותית נפרד, אלא זה פשוט זה פשוט כמותית יותר מלבל עליך עם אחרים, אבל אנחנו עדיין לא אותו רצף. אבל אם אתה רגע מקבל את זה, שבכל זאת יש משהו בתודעה האנושית, שהוא יוצר איזושהי איכות שונה משל קופים ומשל כאילו שימפנזים, שהם כביכול הכי קרובים אלינו מבחינה אבולוציונית, אז כאשר גבר ואישה מקיימים בעצם יחסים, אז כשהם נפגשים, אז זה לא מפגש רק של גוף, זה גם מפגש של תודעות ושל נשמות. ואז בעצם, אז הרעיון הוא שאם יש לנו גם נשמה, הנשמה הזאת, או התודעה שלנו, מה היא בעצם מאפשרת לנו? התודעה שלנו מאפשרת לנו לראות את עצמנו מבחוץ. זאת אומרת? מעולה. הרי ברגע שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת, הם פתאום נעשו מודעים לעצמם. נכון. נכון? אוקיי, יופי. עכשיו, אנחנו יודעים כמובן, מי שקצת יותר בקיא בסיפור, שעץ הדעת, השם המלא שלו זה עץ הדעת טוב ורע. נכון. נכון? יופי. זאת אומרת, יש קשר הדוק בין היכולת שלך להתבונן בעצמך לבין המוסר. אוקיי? ואנחנו גם רואים את זה מבחינה ביולוגית. זאת אומרת, אנחנו רואים יש כל מיני דוגמאות מאוד יפות לזה. למשל, נעשה מחקר מאוד ידוע על אנשים, הביאו אותם למלא איזשהו מבחן. אוקיי? בלי משגיח. ושמו, בעצם הייתה קבוצת ביקורת והייתה את הקבוצה השנייה, ובעצם היו שני תנאים. תנאי אחד של למלא את המבחן, כשיש לך מראה לצדך, זאת אומרת, אתה לא רואה את עצמך. המראה היא לצדך, ובתנאי השני המראה היא מולך. אוקיי? ואנשים רימו הרבה פחות, כאשר הם יכלו לראות את עצמם. וואו. אוקיי? זאת אומרת, החוש המוסרי שלך הרבה יותר מחודד, כאשר אתה מתבונן בעצמך. אגב, בעיניי זו הסיבה שלצורך העניין בסופרים, כשאנחנו בקופות האוטומטיות, אתה תמיד רואה את עצמך על המסך. זאת אומרת, יש שם מצלמה שמצלמת אותך, ואתה יכול לראות את עצמך בין זה בסופר פארם או בסופר. לדעתי זו הסיבה, כי יש סיכוי הרבה יותר נמוך שאתה תרמה בסופר, ותיקח 2 שקיות במקום אחת, כשאתה רואה את עצמך. אז יש קשר הדוק בין היכולת לראות את עצמי, לבין בעצם העובדה שיש לי תודעה. אוקיי? זה מה שהיא מאפשרת לי. אבל, אז התודעה באיזשהו מקום מאפשרת לי לראות את עצמי, אבל אני לא יכול לראות את עצמי לגמרי לבד.
אוקיי? זאת אומרת, יש לנו צורך מאוד עמוק להבין את עצמנו. אתה יודע, זה משהו שפרויד הבין, הרי פרויד כבר אמר שבעצם אנחנו לא, הרי כל הרעיון שלו של התת מודע ושל המודע בעצם זה מגיע מתוך ההבחנה שלו, שאנחנו עושים דברים שאנחנו לא לגמרי מבינים אותם. אנחנו לא מבינים את ההתנהגות שלנו, אוקיי? אז יש שם מצד אחד צורך להבין את עצמנו, מצד שני אנחנו לא מצליחים לעשות את זה לבד. לכן אנשים הולכים למטפלים לצורך העניין, לפסיכולוגים, כי הדרך שלך להבין את עצמך, זה שאתה מסתכל על בן אדם אחר, אתה מדבר איתו, ודרך זה שהוא מגיב אליך, הוא שואל אותך שאלה, הוא מהנהן, הוא בעצם משקף לך משהו על עצמך. זאת אומרת, ופה אני מגיע לאפלטון, אפלטון אמר, בצדק, הנפש כדי לפגוש את עצמה, זקוקה לנפש אחרת. אז זאת אומרת, אם התודעה שלי אמורה לאפשר לעצמי לראות את עצמי, ואם התודעה שלי זה צלם אלוהים, אז כדי שהתודעה תוכל לממש את התכלית שלה, שזה לאפשר לעצמי להתבונן בעצמי, אני צריך מישהו אחר, אני צריך לפגוש נפש אחרת, אוקיי? ואז במפגש של הזדווגות, במפגש שגבר ואישה בעצם עוסקים במלאכת הבריאה, זה מפגש בין נשמות. ואלוהים, כשהוא בורא, הרי אלוהים הוא אחד. זה גם עניין מאוד מעניין, נכון? הרי זה בעצם, זה החידוש של היהדות בעצם, של המונותאיזם, נכון? כי עד אז, בסיפורים מיתולוגיים קודמים, שיש להם מזכורים גם בסיפור הבריאה, כן? תהום, יש חוקרים שאומרים שהמילה תהום מגיעה בעצם מהאלה תיאמת, מהמיתולוגיה המסופוטמית. הסיפור הבריאה בעצם הוא סוג של, הוא בכוונה משתמש, ככל שאני מבין, ככל שאני רואה את זה, הוא בכוונה משתמש באזכורים למיתולוגיות קודמות בעצם, כי במיתולוגיה הקודמת, תיאמת, האלה שבעצם היא אחראית, היא הכאוס בעצם, היא בוראת יחד עם האל הנוסף שאני שכחתי את שמו, היא בוראת יחד איתו, יכול להיות שזה מורדוך, אני לא זוכר, הם ביחד בוראים את העולם, והאלים במיתולוגיות הקדומות בוראים את העולם כמו בני אדם, זכר ונקבה, ובעצם מה שהיהדות, מה שהמונותאיזם אומר, זה אלוהים הוא אחד, ושים לב, זה גם, הרעיון הזה מגולם בשם של אלוהים, נכון? כי אלוהים זה רבים, כן. אלוהים. אז אלוהים הרבים הוא אחד, כלומר, האחד בורא את העולם, מהאחד בעצם יש לנו ריבוי. זה הריבוי, כן. אוקיי? זה גם הנס היווני. האמת זה גם מה? הנס היווני, יש מושג בעולם הפילוסופיה היוונית, שבדיוק על הנקודה הזאת שאתה מדבר, לכאורה היוון, הרי זה התחיל מעולם שהוא אלילי לחלוטין. כאילו, כל הפילוסופיה היוונית, אתה רואה את אפלטון עוד, הוא כותב על כל מיני עבודות אלילים כאלה ואחרות שהם עושים בעצמם, וגם בעצמו, סוקרטס מואשם, כשהוא הולך למשפט שלו ששפטו אותו על זה שהוא מורד באלים, ואז הוא מוכיח שהוא לא מורד באלים, הוא בכלל כן עובד אלילים וכו'. זה כל הסיבוכיות שם של הפילוסופיה היוונית. אבל הנס היווני בעצם, שעוד התחיל קצת לפני סוקרטס בתקופת טלס, זה בעצם היה שמתוך תפיסה אלילית שתופסת כל דבר כשלעצמו, היה איזשהו ניסיון לאחד את הכל. כן, האמירה של טלס שאומרת הכל מים, זה בעצם האמירה הראשונה שמשוכתבת בהיסטוריה חוץ מהיהדות, שזה בעצם הדבר היפה, שבעצם ניסתה לבוא ולייחס את כל הדברים למקור אחד. זה בעצם מה שקוראים לו הנס היווני, כי עד אז זה באמת לא היה, ולא יודעים להסביר את זה גם בפילוסופיה. כאילו, אני זוכר את המרצה שלנו מסביר לנו שהוא באמת לא יודע איך להסביר איך כאילו הגיעו למצב שמסבירים את הכל ממקור אחד. כן. זה נקרא הנס היווני, זה ממש ככה. הבנתי. מאוד מעניין, כי כביכול אצלנו זה לא מבני אדם, נכון? אצלנו זה כביכול להתגיע מהתגלות, אז לכן זה כאילו ההסבר לזה. זה עוד הרבה לפני זה, כן, זה בדיוק ביהדות שזה עוד הרבה לפני, זה 1000 שנים לפני. לא, ברור, לפני ההתגלות, אני מתכוון, אבל זה הגיע כאילו כביכול מאלוהים, ואצל היוונים זה הגיע מהאדם בעצם, בגלל זה נס, כאילו בגלל זה... לא, הנס זה כאילו פשוט, זה פתאום צצה תודעה חדשה שהם לא יודעים להסביר אותה. כן, משום מקום. כן, בדיוק. כן. אז מכיוון שבאמת כדי לברוא משהו, הבריאה מגיעה מהאחד, לכן אדם לא יכול לברוא לבד. הוא בעצם צריך להתאחד, שוב, הרי לפי, אני בטוח שאתה מכיר את זה, הרי לפי בעצם חז"ל, נכון, בהתחלה אדם, גם לפי הסיפור המקראי, בהתחלה אדם וחווה
כאילו בהתחלה האדם נברא, אומרים כאילו, איך זה נקרא? זכר ונקבה ברעם. זכר ונקבה ביחד, כן. בפרק ב' זה... כן, אבל חז"ל משתמשים, אנדרוגינוס, כן, הם אומרים, הוא נבנה אנדרוגינוס. גם וגם, כן. שני המינים ביחד. אז בכל אופן, כדי לממש את התכלית שלו, שזה לברוא, כדי לממש את התכלית של התודעה שלו בעצם, שזה לפגוש תודעה נוספת, הוא צריך בעצם להתאחד עם חווה, הוא צריך עזר כנגדו, וזה, אז זה התכלית של האדם, נכון? ואז בסוף פרק ב' כתוב על כן, שזה בעצם מילה שאומרת, מצביעה גם על תכלית, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. שזה גם מאוד מעניין, זאת אומרת, הפסיכולוגיה הגיעה עד לחלק הראשון של המשפט, כי באמת הפסיכולוגיה היא לא תיאולוגית, כביכול מדעית. הפסיכולוגיה מסבירה לנו שבאמת, זה התהליך שהאדם עובר בהתבגרות שלו, הוא מתחיל מההורים שלו עד שהוא עוזב אותם. שאלה מה הוא עושה מרגע שהוא עוזב אותם. בסדר? זה נכון, זה כאילו התהליך, מרגלית מאלר, שהיא גם תלמידה של פרויד, היא אמרה, קראה לתהליך הזה ספרציה ואינדיבידואציה. תינוק נולד, מיום שהוא נולד, התהליך הפסיכולוגי שעובד זה תהליך מתמיד של ניסיון להיפרד מההורים, חלקנו משלים אותו טוב יותר, חלקנו פחות, אני חושב שגם היא טוענת וגם אני טען שאני הקטן, כן, שאנחנו, עד סוף החיים שלנו לא לגמרי מצליחים להיפרד מההורים שלנו, זה תהליך כאילו שהוא אינסופי אולי, אבל בהנחה שאנחנו נפרדים, הפסיכולוגיה כבר, ופה באמת היא מגיעה לתקרת זכוכית שלה, היא לא יכולה להסביר לנו, אוקיי, מה אתה עושה מכאן והלאה, כי באמת פה אתה כבר עובר מהמקום המדעי למקום התיאולוגי, כאילו המדע לא יכול להגיד לך שום דבר על התכלית שלך. כן. וזה מה שהסיפור אומר. הסיפור אומר, התכלית שלך מרגע שאתה עוזב את ההורים שלך, זה בעצם לחזור שוב לאחדות, כן? לחזור שוב, לדבוק שוב באישה או אישה בגבר, ולהיות בשר אחד, שרש"י מפרש בשר אחד להביא ילדים, כן, צאצאים, אבל יכול להיות לזה עוד פרשנויות. כן. אבל הרעיון המרכזי שבעיניי הוא הכי חשוב להבין מזה, הוא שגם לחיבור ביניכם, גם לדבקות, גם לזוגיות צריכה להיות תכלית. זאת אומרת, אני מאמין שכדי שזוגיות תחזיק, גם לה צריכה להיות תכלית שהיא חיצונית לה. אוקיי, אפרופו, כאילו זה לגמרי רעיון אריסטוטלי, כן? זה כאילו כל דבר בעצם יש לו איזושהי תכלית מעליו. כן. אז אני חושב שכדי שזוגיות תחזיק, לכל אחד בני הזוג צריכה להיות תכלית בפני עצמם, אבל גם לזוגיות שהם חלק ממנה, היא צריכה לנוע לאן, שאני חושב שמשפחה זה אחלה תכלית, כאילו זה משהו שבאמת מאפשר לנו להתכוונן למשהו, אבל בוא נגיד שגם זוגות חשוכי ילדים, או זוגות שבוחרים לא להביא ילדים מכל סיבה שהיא, יכולה להיות להם זוגיות נהדרת, אם הם באמת מוצאים איזושהי משמעות, איזושהי סיבה לכך שהם ביחד, שהם בעצם בונים משהו ביחד. מה הכוונה? מה לדוגמה בן אדם יכול עם אשתו לבנות משהו שמעבר? גם משפחה בסופו של דבר, גם אם נגיד, וזה המטרה שהם שמים לעצמם, זה, ואתה שומע על כל מיני, במיוחד בתקופה הזאת, שזה עוד דבר שצריך לגעת בו במהלך הפרק, שזה בעצם כמות הגירושין האינסופית שנכנסנו אליה בשנים האחרונות, מכת הגירושין הזאת. שהיא, צריך לומר, היא קורית בגלל הבירור הזה שאתה ממש מדבר עליו פה עכשיו, אבל גם אם אני שם את אותו בירור עכשיו בצד של הגירושין, אתה רואה שהרבה פעמים אנשים, אחרי שהילדים יוצאים מהבית, ואז הם פתאום קולטים שיש להם שותף לידם, שלא בהכרח הם גם כאילו חוו אותו מעבר לעניין הזה, כאילו. כן, כן. זה נשמע לי אגב יותר מסוג הדברים שקוראים לחרדים, אם אני יכול. לא, אני אומר, כי בעצם אצל חרדים, הם הקיצון השני מהתרבות החילונית ליברלית שלנו, ששם הוציאו את הבחירה לגמרי, כאילו, כן, אני אומר, זאת אומרת, בתרבות שבה הזוגות הרי מתחתנים, במובן הכי קלאסי שמרני, ברור לי שהיום גם אצל חרדים זה כבר לא לגמרי ככה, למרות שיש כאלה שזה עדיין ככה. מוצאים את הבחירה, זה שידוך, זה בכלל ההורים שלך קובעים לך, זה החברה קובעת לך, זאת אומרת, אין כל כך say בעניין, אז אדרבה, אני יכול לתאר לעצמי שבאמת שם, אתה יודע, יום אחד הם מגלים, כאילו, וואו, כאילו, מה אני עושה מבן אדם הזה, אבל ברור שזה יכול לקרות גם לעוד זוגות, כן, אני חושב שזה אינטואיטיבי, זה ישר רגיש לי כאילו זה יותר, אתה יותר מכוון לאוכלוסייה הזו, אבל אני חושב שאם עובדים נכון במהלך הזוגיות, אז לא מגיעים לשם, זאת אומרת, אתה יודע, זה שיש לך ילדים, זה לא מתיר לך לזנוח את הפן הרומנטי בקשר שלך. כן, הפוך. הפוך, למרות הילדים, אתה חייב כל הזמן להשקיע בפן הזה. חד משמעית, להשקיע בפן הזה, להשקיע ברומנטיקה, להשקיע במיניות, כאילו, לא לזנוח את זה, וזה,
זה, אתה יודע, זה גם רעיון אגב, שבעיניי לחילוני הליברל קשה לו, כי בעצם, מה זה אומר? זה אומר, לא הכל תלוי בחשק שלך. זאת אומרת, גם תוכל מיניות, זה נהדר שיש חשק, אבל לפעמים, בזוגיות לא תמיד יש חשק, וצריך לעשות, כאילו, צריך לעשות את זה. זאת אומרת, זה נהדר גם כשרוצים לעשות את זה, אבל זה לא מסוג הדברים שהוא לגמרי לבחירתך, זה לא כאילו, אם לא בא לי אז אני לא עושה, לא, לא. זה בדיוק העניין של מחויבות ונאמנות עמוקה. זה, בשביל שהזוגיות תחזיק, צריך לעשות את הדברים גם כשלא מתחשק, כן? כאילו פשוט, האידיאל המיני הליברלי הוא אידיאל של חשק מוחלט, אוקיי? זאת אומרת, הוא שם את החשק כאלוהים, כאילו, כן, זה הכל, כאילו, בעצם כאילו, כי המיניות לא כפופה לכלום, אסור שהיא תהיה כפופה למשהו, כן? אסור שמשהו בעצם יכתיב את החשק שלך, זה כאילו, זה גם סוג של, זה גם נגזרת של התפיסה הרומנטית, התפיסה הרומנטית שאומרת שהרגש הוא האלוהים, כן? הרגש הוא בראש ההיררכיה, אז אם אתה מסתכל על החשקים שלך ועל המיניות שלך כדבר כזה, אז אתה לא יכול להכפיף את המיניות לאיזושהי תכלית, כאילו אם לא מתחשק לי אז אני אעשה בכל זאת, לא מתחשק, אז החשק הוא האלוהים, הוא קובע לך. אבל מה בעצם התפיסה נגיד היהודית אומרת? אומרת, לא, יש משהו מעל. אז המיניות זה חשוב לזמן את החשק, אבל גם אם לא מתחשק, אז אפשר להתחיל ולהביא את זה, כי זה נורא חשוב הדבר הזה. אז אני רגע הולך למיניות, כי זה הכי קיצוני, כאילו, וזה הכי מנוגד לתפיסה הליברלית, אבל אני אומר באופן כללי, עושים דברים, יוצאים לדייט, מכניסים את הדברים האלה לאומן, אפשר לקבוע דייט במיטה, אפשר לקבוע דייט של מיניות, כאילו, לקבוע את זה ביומן, לקבוע את זה, כי אין מה לעשות, כי בהתחלה, כשאתם רק מכירים, ברור שזה אצל דתיים נגיד זה פחות ככה, אבל אצל החילונים, אז אתה מכיר, אז עושים סקס כאילו מתי שבא, וזה נורא, זה זורם, וכשמתחשק, אבל כשכבר מתחתנים, וכבר יש לנו לוז יותר צפוי, וגם שוב, הריגוש הזה כבר דועך, אז צריך לשים יום בשבוע, לקבוע זמן ביומן לעשות את זה, כאילו זה, כי אחרת לא מגיעים לזה. אז זה קטע, כי זה כאילו, זה מאוד יהודי שיש את הדבר שהוא מעליך, ואתה צריך כל הזמן להיכנס לתוכו. זאת אומרת, כן. אתה רואה את זה שיש לבן אדם 3 תפילות ביום, והיא מה? כאילו, לא מעניין, אתה מוכן לזה, אתה לא מוכן לזה. יש לך בלוז 3 תפילות ביום, במניין, אתה צריך ללכת, נכון. להתפלל, והמטרה שלך היא כמה שיותר להיכנס לזה, כמה שיותר לבוא מוכן לתפילה, כמה שיותר להיכנס לתפילה במוד הזה, ואז כאילו להתרכז בתפילה ולהיות בתוכה, להבות אותה. וזה לא רק ככה, זה ככה גם בשבת, זה ככה גם בחגים, זה ככה גם בכל דבר שבן אדם עובר בחיים שלו, הוא צריך, יש את הדבר שהוא מעליו, והוא קורא בין אם אתה רוצה, בין אם אתה לא רוצה, ואתה צריך להיכנס לתוך זה ולהישאב לזה ב-100%, כאילו. אבל זה קורה, איתך או בלעדיך, ואתה צריך לתת לזה את המקום הזה ב-100%. זהו, זה ממש הנקודה הזאת. תקשיב, אתה יודע מה פוצץ לי את הראש? כשאני, פתאום, אני הבנתי את הקשר, בדיוק בדבר הזה, בין התפילות ובין כל המצוות שהזמן גרמן, שזה מצוות שרק גברים מחויבים בהן, לבין פיטר פן. מה זאת אומרת? אז פיטר פן, תראה, מערכת היחסים בין, פיטר פן זה דוגמה, זה עוד סרט שיש בו דוגמה לעזר כנגדו, אוקיי? ובאופן כללי, תראה, בעיניי, זה מאוד מדויק שהאדם, אלוהים אומר על האדם, שהוא בורא לו עזר כנגדו, והוא לא בורא לאישה עזר כנגדה. למרות שאפשר לפרש את זה, כאילו גם האישה היא עזר כנגדה, הגבר הוא גם עזר כנגדה של האישה, ולא רק הפוך, אבל זה מאוד בעיניי, זה מאוד מדויק. וזה גם הסיבה שנשים מחויבות פחות מצוות. כי נשים יותר קרובות לתכלית שלהן. ואנחנו רואים את זה גם בכל הסיפורים הקלאסיים. אנחנו פשוט רואים את זה, שהנשים הן אלו שמזכירות לגבר את התכלית שלו, זה לא הפוך, אוקיי? זה קורה במלך האריות, ראית? כן. זה קורה במלך לפני המון זמן, אבל כן. אז הילדים שלך רואים? הילדים שלי עוד קטנות, המונות שלי עוד פיציות. אוקיי. במלך האריות, סימבה, כמו גבר טיפוסי, בשנות הנעורים שלו, הוא בורח מהתרבות שלו, הוא מתנער ממנה, נכון? הוא הולך לג'ונגל. ובג'ונגל הוא מאמץ מוטו מאוד נעורי, כן, הרי נער הזה מלשון להתנער, נכון? כן. להתנער מהתרבות שלו. מוטו מאוד נעורי, אקונה מטאטה, נכון? אקונה מטאטה זה אומר אין דאגות. כן. וככה הוא חי, עד שיום אחד מגיעה נאלה, אוקיי?
היא בעצם ברחה מצוק התקווה, מהממלכה של סימבה, שסקאר השתלט עליה, היא ברחה כדי להזעיק עזרה. ובמקרה היא הגיעה לג'ונגל, ובמקרה היא נתקלה בסימבה. והיא נתקלת בסימבה, והיא אומרת לו, וואו, כאילו, תקשיב, אנחנו זקוקים לך, כאילו, הממלכה זקוקה לך. בוא, אתה אמור להיות מלך. והוא אומר לה, והוא לא רוצה לקחת את האחריות הזו. הוא אומר לה, אקונה מטאטה, אתה יודעת, אני למדתי פה משהו בג'ונגל, אקונה מטאטה, אין דאגות, מה זה אין דאגות? אין דאגות זה אין אחריות. כן. אוקיי? אני לא מוכן בעצם לקחת את התפקיד שלי, את האחריות שלי, לממש את התכלית שלי. כי סימבה התכלית שלי להיות מלך, אוקיי? והוא בורח מהתכלית הזו. וזונה לה שמזכירה לו את התכלית שלו. היא עוזרת לו בעצם לממש אותה. היא מזכירה לו את זה, בסיפור הזה היא מזכירה לו בכך שהיא אומרת לו, תקשיב, כאילו, אתה לא הנסיך שזכרתי, אתה לא מי שזכרתי שהיית, אתה רצית להיות מלך פעם, ואתה בורח מזה, וברגע שהיא סוג של, היא שופטת אותו, שאגב, זה משהו שנשים באופן קלאסי, מסורתי, עושות לגברים, נשים שופטות גברים, יותר משגברים שופטים נשים, כי הן יותר בררניות, מבחינה מינית הן יותר בררניות, כן? אז ברגע שהיא שופטת אותו, ובעצם ברגע שהיא דוחה אותו, אז פתאום הוא מתנער, הוא מתאפס על עצמו, בהתחלה הוא כועס עליה, כן, כמו איזה נער כזה, כאילו מי היא בכלל, אבל אז לאט לאט הוא פתאום נזכר, ואז הוא גם נזכר באבא שלו. הוא נזכר באבא שלו, הוא מתחבר מה שקרה לגלגל החיים, הוא מבין את הרעיון שהיהדות גם אומרת לנו, שבעצם כדי להבין לאן אתה הולך, אתה צריך לדעת מאיפה אתה מגיע, אתה צריך לזכור את אבא שלך, ואז הוא בעצם הולך לממש את התכלית שלו, ובפיטר פן זה אותו דבר, כן? בפיטר פן גם, יש לנו את ונדי, שוונדי בעצם גם היא מנסה לעזור לפיטר להתבגר, לממש את התכלית שלו כגבר. במקרה שלה היא לא מצליחה, כי פיטר פן נשאר בארץ לעולם, לא, הוא נשאר ילד נצחי. אבל בתחילת הסרט, יש לנו סצנה מאוד יפה, שפיטר בעצם מגיע לבית של ונדי, כדי לחפש את הצל שלו, הוא השאיר אצלה את הצל שלו. זאת אומרת, והוא השאיר את הצל שלו אצלה, וונדי היא זו שמחברת לו את הצל, היא תופרת לו את הצל. פה יש משמעות פסיכולוגית מאוד עמוקה, אוקיי? כי בעצם מה יש בצל שלנו מבחינה פסיכולוגית? הצל שלנו, יש את החלקים שבנו שאנחנו מדחיקים. אוקיי? זה החלקים בנפש שלנו שאנחנו לא רוצים לראות. אז הם בצל, הם לא מוארים. והחלקים האלה אצל כולנו, זה קודם כל, זה העובדה שאנחנו בני תמותה. אנחנו נוטים להדחיק את זה, אנחנו לא חושבים על זה כל יום. כן. אוקיי? וזה המיניות שלנו. זה ברור, נכון? זאת אומרת, זה הבחנה די ברורה. אין תרבות בעולם, זה לא רק אצלנו בתרבות המערבית, זה לא רק בתרבות שפרויד גדל בה, שהוא היה אובססיבי סביב העניין הזה של ההדחקה של המיניות. זה בכל תרבות יש כללים והגבלות סביב מיניות, אוקיי? מיניות היא לא פשוט, לא נותנים לדרור חופשי, בסדר? אז פיטר, בתור ילד נצחי, זה רק מתבקש, זה מאוד הגיוני שהוא יהיה מנותק מהצל שלו, כי הוא ילד נצחי, אז הוא לא מחובר להיותו בן תמותה, להיותו חלק מציר הזמן, ומכיוון שהוא ילד, זה גם לא מחובר למיניות שלו, נכון? כי המיניות שלו עדיין לא הנצה. אז מה שוונדי עושה, כשהיא מחברת אותו לצל שלו, בעצם אומרת לו, איתי בעולם האמיתי, בעולם של המבוגרים, אתה לא יכול להישאר ילד נצחי, אתה צריך להתבגר. וזה משהו שבעצם נשים תמיד עשו לגברים. נשים מעודדות גברים להתבגר, אוקיי? ולמה זה לא הפוך? למה נשים למה נשים מזכירות לגבר, מזכירות לגברים את התכלית שלהם ואת הצורך שלהם להתבגר ולא הפוך? התשובה היא, כי בעצם לנשים יש שעון ביולוגי, יש להן שעון פנימי, אוקיי? הן לא צריכות את הזכורות החיצוניות האלה, כי אצלן המיניות היא הרבה יותר תחומה, הן לא יכולות להשתעשע יותר מדי. זאת אומרת, גם במציאות אנחנו רואים את זה, אין דבר כזה אישה שהיא פיטר פן. אתה לא רואה כמעט נשים, זאת אומרת, יש מדי פעם בקצוות, אבל זה הרבה פחות שכח. מה זה אישה שהיא פיטר פן? אישה שלא מתבגרת, אישה שנותרת ילדה. יש לך הרבה פחות מזה. אתה יודע, לפעמים מגיעים אליי גברים שהם פיטר פנים כאלה, גברים בני 50 שפתאום בגיל 50-52 נזכרים שהם רוצים להביא משפחה. כאילו, אתה לא תראה את זה אצל אישה. בסדר? קודם כל, כי באמת לצערנו, פשוט נשים בגיל 50 מבינות שזה פשוט כבר לא יקרה להן. אבל גם בתרבות של ימינו, אתה אומר את זה, שכאילו,
יש מאוד תרבות כזאת של לאישה להיות קרייריסטית כאילו, ולבנות את אז נכון, זה נכון שיש את המסרים האלה, אני חושב שהם עדיין בשוליים, אני חושב שהמסרים הפמיניסטיים, תשמע, אדרבה פה בישראל, הרי, תשמע, פה אנחנו באמת סוג של, באמת, אנחנו יוצא דופן בעולם המערבי. זהו, אנחנו פלא בעולם המערבי. נכון, לגמרי, זאת אומרת, אז תראה, כאילו, אם אתה רוצה להגיד שהיום זה באמת הרעיון הזה, היום יש יותר פיטר פניות, קודם כל, אני לא משוכנע שאישה שבוחרת לממש את הקריירה שלה, זה אומר שהיא פיטר פנית, זה לא הנקודה. אני רק ברשותך רק אשים את הנקודה, ואז ניתן את הקונטרה כאילו שאתה מעלה, שהיא קונטרה לגמרי חשובה. מכיוון שנשים, יש להן את השעון הפנימי הזה, הן לא זקוקות לתזכורות, אוקיי? ואנחנו רואים את זה, גם בסרט, אנחנו רואים שכשוונדי והאחים שלה בעצם עפים לארץ לעולם, לא יחד עם פיטר פן, אגב, הסיבה שפיטר פן רוצה את ונדי שהיא תבוא לארץ לעולם, זה כי הוא מחפש אימא. אוקיי? הוא לא מחפש בת זוג, הוא לא רואה בוונדי בת זוג, כי הוא ילד, הוא רואה באמא, הוא רוצה שהיא תבוא לשם כדי שתספר לו ולילדים אבודים סיפורים לפני השינה, אוקיי? אז היא נוסעת, היא עפה לשם יחד עם האחים שלה, וקורה שם משהו מאוד מעניין. בארץ לעולם לא, ונדי, היא לא הופכת לילדה, היא הופכת לאמא של הילדים האבודים, אבל האחים שלה, הם לא הופכים לאבות, הם לא הופכים לאבות של ילדים אבודים, הם הופכים לילדים אבודים בעצמם. הילדים אבודים בסיפור של פיטר פן זה בעצם תינוקות שנפלו מהריסה שלהם, וכאילו בעצם הם נשארים ילדים לנצח, סוג של. האחים של ונדי הופכים לילדים. למה? כי זה מה שקורה לגברים מחוץ לתרבות שלהם, מחוץ לזמן, מחוץ לתזכורות. הם הופכים לילדים, אותו דבר עם סימבה, הוא יוצא מהתרבות שלו, יוצא מהממלכה שלו לג'ונגל, והוא בעצם הופך לנער. אז נשים לא צריכות את זה, גברים צריכים את התזכורות, כדי לזכור את היות שלהם, ולכן המצוות שרק גברים מחויבים בהן, אלו כל המצוות שקשורות בזמן, שקשורות בזמנים, כמו תפילות, כמו תקיעה בשופר, כל המצוות האלה. אז בעיניי זה היה רעיון מאוד יפה, ואגב בעיניי לא, באמת, אני לא חושב שזה בכלל מקרי, כי היוצרים של הסרטים האלה, של דיסני, הסרטים הקלאסיים, הם היו נוצרים אדוקים, לפני 70 שנה, כל מי שחי בתרבות המערבית היה דתי, החילונות הייתה עדיין תנועה מאוד מאוד בחיתוליה. אז למעשה, הבוסט של החילונות התחיל החל משנות ה-60 בערך, כן, סביב מלחמת וייטנאם, ילדי הפרחים, כל הפוסט-מודרניזם, כל הדבר הזה, זה התחיל שם, זה עדיין לא היה בתקופה של פיטר פן, שזה סרט שיצא בשנות ה-50. אז בכל אופן, והרי גם מלך האריות לצורך העניין, הרי זה סיפור שמבוסס על שייקספיר, כן, כאילו, זה לא סיפור חדש, סיפור שיש בו מוטיבים מאוד ישנים. כן. אז כל זה סיפרנו כדי להגיד למה בעצם אתה מדבר כאילו על התכלית ועל בעצם מה התפקידים. אז אני חושב שעד היום גברים זקוקים לנשים יותר משנשים זקוקות לגברים. אני חושב שהיהדות מבחינה הזאת הייתה לה הבחנה שהיא די מדויקת, כן? זאת אומרת, כאילו באמת אנחנו, כן? זאת אומרת, נשים הן יותר ברור להן, כאילו מה התכלית, מה הייעוד. הן הרבה יותר, כאילו כבר מדויקות, מראש, הרבה יותר. אבל אז אני אחזיר אותך חזרה, כי כבר פתחנו את הנושא הזה, וזה נושא חשוב. סביב הפמיניזם וכל... כן, כל הנקודות של פמיניסטיות, כאילו, הפמיניזם באופן כללי, כאילו. כן. האם קריירה זה לא בעצם סוג של... תחליף טוב אולי, כאילו. זהו, זה תחליף. אגב, אני חייב לומר שכאילו, אפילו אשתי, שכאילו... היא הייתה עוד מבית זה, והיא רצתה סוג של קריירה, היא אמרה, כן, אני רוצה שלילדים שלי תמיד התחילה ללמוד מדעי המחשב ברגע שהבת הראשונה שלי נולדה, כמו קסם, אני אומר לך באמת, בעזרת השם, יהיה לך ילדים, אתה תראה, זה פשוט מדהים. ברגע שהיה לה ילדה, לא מעניין כלום. רק הילדים, כאילו, זה פשוט היה מטורף. נולדה עוד ילדה, עוד יותר, כאילו, זה החריף. כי בסופו של דבר, יש שם איזה משהו, שלא משנה כמה תרבות, תנסה לדחוק אותך, ואני בטוח, באמת, אני רואה היום הרבה נשים קרייריסטיות, שעושות הרבה דברים מאוד מאוד גדולים ומטורפים, וגם יכול להיות שיש, גם אצלנו בתרבות יש נשים כאלה, יש דבורה. נכון. יש נשים כאלה. נכון. זה לא שאין בכלל, אבל גם דבורה אומרת, עד שקמתי אם בישראל, כאילו. בסופו של דבר היא אומרת... מה היא אומרת? עד שקמתי אם בישראל. כאילו, היא אומרת, עם כל הדברים הגדולים שעשיתי, כל הגדלות שלי, הדבר שאני מתהדרת בו, זה היותי אם, היותי אימא. זה הדבר הכי גדול שנסעתי בחובי, כאילו. כי בסופו של דבר, כמו שאמרת, התכלית, יש לאדם איזשהו תכלית שהוא נולד לתוכו, ולאישה התכלית שהיא נולדה אליה, בסופו של דבר,
עם כמה שזה היום בעולם פמיניסטי, זה קשה וזה כואב לשמוע את זה, לאישה באופן טבעי, היא נמשכת לילדים שלה, כאילו, היא רוצה לגדל אותם. והפריחה שהיא חובה, זה פשוט דבר מטורף. לכן אני שואל, אוקיי. על הפן הזה, אז בוא ניתן רגע את הצד השני, נכון? אז באמת הרבה בחורות יכולות להתנגד, אולי אפילו אשתך, אם הייתה שומעת מה שאתה אומר, לפני שהביאה ילדים. אולי גם היא הייתה מתנגדת. שמעה והתנגדה, חד משמעית. אולי עד היום אפילו מתנגדת. התנגדה. כי מה... אוקיי, אז באמת יש הרבה נשים שעדיין, לצורך העניין, אולי האינסטינקט האמיתי שלהן עוד לא התעורר, כי הן לא הביאו ילדים, ואגב, אני מכיר אפילו נשים שגם אחרי ברור, גם אחרי. עדיין הן מוצאות הכי הרבה משמעות בחיים שלהן, בקריירה. אז קודם כל זה ברור שזה יכול לקרות. מצד שני, אי אפשר, פשוט, אני אומר דבר, בואו נתחיל מבחוץ, בסדר? בואו נתחיל רגע מהזווית, דווקא שכביכול לא צריכה לעניין את הפמיניסטית, כי פמיניזם באופן כללי זו תנועה שהיא חלק מכל האסכולה הפוסט-מודרנית בעצם, פמיניזם זו תנועה שנולדה מתוך הפוסט-מודרניזם, והפוסט-מודרניזם זו תנועה מאוד אינדיבידואליסטית, אוקיי? אז בעיניי זה סוג של, אתה יודע, זה כאילו, זה תנועה שנולדה מתוך הליברליות, אבל זה לקחה את הליברליות למקום הקיצוני שלה, אז ליברליות קיצונית זה אינדיבידואליזם, בסדר? אז אם אנחנו מסתכלים בכל זאת רגע מההיבט התרבותי, בסוף, אם המערב ימשיך ככה, כמו שהוא היום, מאוד אינדיבידואליסטי, אם הפמיניזם ימשיך בעצם לצבור תאוצה, אני לא בטוח שהוא עדיין צבר תאוצה אגב, אבל נניח שהוא ממשיך לצבור תאוצה בעולם המערבי, באירופה ובארצות הברית, עוד 100 שנה, לא יהיו פמיניסטים. לא יהיו. פשוט לא יהיו ילדים. כי הם לא יולידו ילדים, והם לא יכולו, הרי, מה זה תרבות בעצם? תרבות זה סט של רעיונות, של אמונות, של ערכים שאתה מעביר מדור לדור, אוקיי? האינטרס של תרבות זה לשמר את עצמה, אוקיי? אז במובן הזה, זו תרבות התאבדותית, כן. כי היא לא, זה רעיונות שבהגדרה לא יכולים לשמר את עצמם. כי זה רעיונות שאומרים, אל תביא ילדים בסוף, אוקיי? כן. כי הם לא בדיוק אומרים את זה, אבל זה הנגזרת שלהם. נכון. אוקיי? עכשיו, באמת, מהזווית האינדיבידואליסטית שלך, אתה יכול להגיד, אני ואפסי עוד, או אחריי מבול, כאילו, מה זה מעניין אותי מהדור הבא? כן. אותי מעניין היום. Fair enough. אלא שבאמת, אם כן יש לך איזושהי הסתכלות יותר דורית, כן, הסתכלות שבאמת מסתכלת, אתה יודע, אתה רואה את עצמך כאיזה חלק משרשרת דורות, ושוב, אתה לא יכול להיות יהודי מסורתי ולא להיות הסתכלות כזו, כי הרי, אתה יודע, מה אנחנו עושים בכל פסח, מה אנחנו עושים בשבת, כן, זכר ליציאת מצרים, כאילו, כל התרבות שלנו, כל זה כל הזמן לזכור מאיפה אתה בא, כאילו, זה חלק מלהיות יהודי, בסדר? כן. אבל אם אתה לא חי בתרבות הזו, אז כן, אז ברור שאתה תתקשה לקבל את זה. מי שאכפת לו, אז הוא מבין שאוקיי, כאילו, חלק ממה שאני רוצה לעשות בעולם, זה גם, יש מקום גם להשכלה וגם למקצוע וגם לקריירה, אבל צריך להביא ילדים, כי אנחנו רוצים להמשיך את העולם הזה, להמשיך את התרבות הזו, ואנחנו גם מאמינים בה בסוף, זאת אומרת, אנחנו חושבים שיש פה רעיונות טובים, יש פה ערכים שאנחנו רוצים לשמר אותם, אז אנחנו רוצים שזה ימשיך. מי שלא מתחבר לזה, אז fair enough, אז הוא יכול, אבל אני חושב שבנוסף לזה, בנוסף לפן התרבותי, אני חושב שיש פה גם משהו הרעיונות הפוסט-מודרניים פשוט מתכחשים אליו, כי הם רואים, הם מתקשים להאמין, הם מתנגדים לקונספט של האדם יש טבע. אוקיי, הם תופסים את האדם רק כתוצאה של הבניה חברתית, אבל ככל שאנחנו, אני חושב שכל אדם שעיניו בראשו רואה של בני אדם יש טבע מסוים, ואני חושב שהטבע שלנו הוא כזה שגורם לנו למצוא הכי הרבה משמעות במערכות היחסים שלנו. זאת אומרת, בסוף, גם אנשים שיש להם קריירה מפוארת, גם אנשים שהעבודה שלהם משפיעה על מיליארדי אנשים בעולם, כן, גם אם תסתכל על מרק צוקרברג ועל אילון מאסק, בסדר, שבאמת העבודה שלהם משפיעה עליי ועליך ועל עוד מיליונים ומיליארדים בעולם, בסוף, כשהם, לפחות מה שאני שומע שהם מדווחים בראיונות איתם, כן? כשהם קמים בבוקר, מה שנותן להם מוטיבציה לקום, או מה שנותן להם אחר משמעות, או כשהם חושבים על מה נותן להם משמעות, זה הם חושבים על הפנים של הילדים שלהם, אוקיי? כי כשאנחנו חושבים על מושגים של מיליונים, זה מספר עבורנו,
אוקיי? וזה מספר שאנחנו לא מסוגלים לתפוס, אנחנו לא מכוותים לתפוס מיליונים, אנחנו כן מכוותים לתפוס פרצוף של הבן שלך כשאתה קם בבוקר ואתה רואה אותו מחייך אליך. אוקיי? וזה ממלא אותך תחושה של שליחות וייעוד יותר חזקה מלחשוב במושגים של מיליונים או מיליארדים, זה פשוט לא, אתה לא חושב במושגים האלה. עכשיו, יכול להיות גם שאולי אני טועה בכך שאני בוחר באנשים כמו אילון מאסק או מרק צוקרברג, כי הם חריגים, הם לא בני אדם נורמליים. הם לא נורמליים, וזה נכון שהם גם, הם כנראה, אתה יודע, זה מסוג האנשים, שג'ורדן פיטרסון הרבה משתמש בדוגמה, זה מסוג האנשים, הם מסוג האנשים כנראה, שאם היית נותן להם גרזן, זורק אותם ביער, מה שהם היו עושים מבוקר עד ערב זה חוטבים עצים. כאילו זה מסוג האנשים שפשוט, יש להם דרייב כאילו ש... אינסופי כזה, כן. באמת דרייב אינסופי, בסדר, אבל אף על פי כן עדיין, גם אנשים שהם מאוד מצליחים, בסוף אם אתה שואל אותם, אתה יודע, אנשים, גם אנשים שאנחנו מכירים שעושים הרבה מאוד כסף, גם אם לא לפני שמביאים ילדים, אדרבה, אחרי שמביאים ילדים ומקימים משפחה, הם עושים את זה בשביל המשפחה שלהם. כאילו, זה מה שאני שומע מהם, זה מה שנותן להם את הדרייב, ולכן אני חושב שיש פה איזשהו אלמנט ביולוגי שאי אפשר להתעלם ממנו, אוקיי? גם אתה הזכרת את זה, באמת לנשים יש את האינסטינקט הזה, כן, את האינסטינקט האימהי הזה, ואני חושב ששוב, כאילו פמיניזם, אתה יודע, זה תיאוריה שפשוט עושה הרבה מאוד רעש, אבל רוב האנשים לא שם. בהתרשמות שלי, רוב האנשים לא שם, כאילו, הן מבינות את זה גם, שהן רוצות להביא את זה. רוב האנשים לא רואות באימהות איזשהו קונספט שבא לדכא אותן, הן לא רואות במשפחה ובנישואין מוסדות שכל התכלית שלהם זה לשמר את המעמד של גברים כמנהלים עליהן וכמדכאים אותן. רוב האנשים לא שם, זה פשוט רעיונות שהם, א', הם קיצוניים, וב', מי שמדברר אותם זה אנשים שנמצאים באליטה האינטלקטואלית, אתה יודע, במגדל השן של האקדמיה, זה רעיונות שאנחנו אולי יותר נחשפים עליהם, אבל אתה יודע, האדם הפשוט כאילו האדם עם ה-common sense, common sense מגיע מהמילה common, כן, נפוץ, עם התבונה הנפוצה, פשוט לא, הוא מגחך לאור הביטויים האלה, כי זה כל כך נוגד את האינסטינקטים הטבעיים שלנו, זה פשוט יש לנו אינסטינקט, האינסטינקט שלנו זה להיכנס לזוגיות ולהביא משפחה, זה נורא אינסטינקטיבי, זה פשוט בבסיס של הביולוגיה שלנו, כאילו, אתה צריך לעבור שטיפת מוח מאוד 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 עמוקה, כדי להתחיל לאמץ רעיונות שגורמים לך להתכחש לאינסטינקט הזה, ולהתנגד אליו בכל מאודך, ולחשוב שמדובר רק באיזה קנוניה, שנועדה בעצם לדכא אותך כאישה, כאילו. רוב האנשים לא שם. אז בוא ניגע רק בעוד איזה נקודה שנגענו בה הרבה, והזכרת הרבה גם את דיסני, ולי באופן אינסטינקטיבי הייתי אומר שכאילו, מה זאת אומרת? מה לדיסני וליהדות? אדרבה, תגיד כאילו בדיוק ההפך, כאילו היהדות, ולפחות הזוגיות היהודית וכל הערכים הנוצריים. לא, אולי ערכים נוצריים, אולי הייתי אומר שדווקא לא, אבל התרבות המערבית בכללה, הייתי אומר, בוא זה שתי נתיבים דיסני והתרבות המערבית זה נתיבים שונים, להפך? לא, הפוך. דיסני כתרבות המערבית והיהדות זה שתי נתיבים שונים. לא, למה? היהדות זה ערך של התרבות המערבית. אני אתן דוגמה, כאילו, בכל הסרטים המצוירים, ובאופן כללי, כל התרבות המערבית, אתה רואה שכל הסרטים של סרטי אהבה, הם מדגישים את מה שאתה הדגשת בהתחלה, נכון, את ההתאהבות, ואת הרגעים המרגשים, ואת זה שהיא תמיד הכי יפה, והכי מושלמת, והם לא מציגים את הפיצוצים, וגם אם מציגים את הפיצוצים, זה כאילו, אתה יודע, כדרך אגב באיזה סרט אחר, אבל לא כאילו... לא כל כך, אני יכול להגיד שאני מאוד מכיר את התזה הזו, ואני מסכים איתה, אבל אני כן חושב שדיסני זה לא ככה. אוקיי. בוא ניקח תשמע, בוא ניקח את יפיפייה נרדמת. יפיפייה נרדמת, זה נכון שהיא מתאהבת בנסיך, אורורה מתאהבת בנסיך, כן, יפיפייה נרדמת שאני מכיר, הרי אורורה בעצם נולדת להורים שלה, ואז מכיוון שמליפיסנט, כביכול שמייצגת את הפן השלילי של הנקביות, כאילו את השטן, אתה יכול להגיד, כן, את השאול, היא לא מוזמנת לקריסנינג, להטבלה שלה, אז היא מקללת אותה שבגיל 16 היא תדקר ממכונת תפירה, והיא תיפול לתרדמת, שרק נסיך, רק אהבת אמת תוכל כאילו להקים אותה ממנה. אז אורורה מתאהבת בנסיך ביער, אבל הנסיך הזה, זה הנסיך שהיא יועדה להתחתן איתו מיום שהיא נולדה. אוקיי? זה הכי שידך שיכול להיות, בסדר? זה כאילו, זה פשוט
האבות החליטו, המלך, האבא של אורורה, המלך של הממלכה אחת והמלך של הממלכה השנייה, שהוא האבא של הנסיך פיליפ, הם החליטו כבר כשאורורה נולדה שהם יועדו אחד לשנייה. וגם סימבה ונאלה, אותו דבר. סימבה ונאלה, הם נועדו להיות אחד עם השנייה, בסדר? ובפיטר פן, ונדי עוזבת את פיטר. היא עוזבת אותו, כשהיא מבינה שהוא לא יתבגר, שהוא יישאר ילד לנצח, היא עוזבת והיא חוזרת לעולם של מבוגרים, כדי לעשות את מה שאימא שלה עשתה, שזה למצוא גבר אמיתי, בעולם האמיתי. כאילו, אתה יודע, זאת אומרת, היא מבינה שהתכלית שלה, מה זה להיות כמו אימא שלה? זה בעצם להיות אימא, אוקיי? אז אני חושב שהסרטים של דיסני הם מאוד מסורתיים במובן הזה, אוקיי? זאת אומרת, המודל של הזוגיות שזה מודל שבעצם אומר לך, כאילו, הוא לא, זה נכון שבסרטים האלה יש את הפן הרומנטי שכאילו התאהבנו, וגם במלך האריות, כאילו יש את השיר הזה, כאילו, Can you feel the love tonight, שהם כאילו מתאהבים אחד בשנייה, סימבה ונאלה, אבל הם ביחד, כי זה סוג של הוכתב להם, זאת אומרת, הם נועדו לזה מיום שהם נולדו, כן? זה, דווקא האמת של הבחירה פה הוא לא בגלל שהם התאהבו אחד בשניהם ביחד. זה ממש לא ככה כמו בסרטים ההוליוודיים היותר רומנטיים, אבל דיסני זה לא הסרטים ההוליוודיים המודרניים הרומנטיים. זה סרטים שמבוססים על מוטיבים מאוד עתיקים. אז אתה יוצר פה בעצם הפרדה בין כאילו הסרטים הרומנטיים של הוליווד לבין הסרטים של דיסני. כן, ברור. הסרטים הרומנטיים של הוליווד של השנים האחרונות הם בהחלט הרבה יותר פוסט-מודרניים, זה נכון. או מודרניים בסדר, נכון? או יש בהם כאילו, או מודרניים, אבל זה נכון שחסר, כאילו כן, הם מאוד, אין ספק, הם הרבה יותר ממוקדים בהתאהבות. בחוויה כאילו הרגשית הזמנית. בחוויה בדיוק של ההתאהבות של המשיכה, של הסקס הראשון, של כל הדברים האלה. דיסני זה לא ככה. וואלה, מעניין, בוא נחידשת לי. אז בעצם מה היית אומר שההבדל המשמעותי... אגב, גם הסיפור שנחשב הכי רומנטי, זה חשוב שאני כותב, הסיפור הרומנטי של התרבות שלנו, שזה רומאו ויוליה, כן, של שייקספיר, אנשים לא כל כך מבינים אותו, נכון. הסיפור של רומאו ויוליה, המסר שלו הוא בדיוק הפוך ממה שאני חושב שהסיפור הזה הוא סיפור שחוגג את הניצחונה של האהבה, זה לא נכון, זה סיפור שלועג לטיפשות של אהבת נעורים. אוקיי? כי בעצם רומאו ויוליה הם מתים, הם מתאבדים כי הם, בגלל האהבה שלהם, ובשייקספיר לדעתי מעביר ביקורת על האהבה כזאת, כי הרי איזה טעם יש לאהבה שבסוף מובילה למוות של שני האהובים, כן. האהבה אמורה לברוא חיים. כשאחרי שהם מתים, כן, כי הרי בעצם יוליה לקחה איזשהו שיקוי שנועד להרדים אותה לתקופה של 24-48 שעות או משהו כזה. אבל רומאו לא ידע שהיא רק בתרדמת. הוא חשב שהיא מתה, וברגע שהוא קולט שהיא מתה, אז הוא הורג את עצמו, ואז יוליה מתעוררת, כעבור הזמן שההשפעה של השיקוי מתפוגגת, והיא רואה שהוא מת, אז היא גם הורגת את עצמה. וזו הטרגדיה, אוקיי? ואז, הרי בעצם כל אחד מהם הם שייכים למשפחות שיש ביניהם עימות רב שנים. בסדר, שתי כנופיות סוג של, בסדר? בעיר ורונה. ואז מעל המיטה ששניהם מתו עליה, שני האבות של המשפחות נפגשים, מונטגיו וקפיולט, הם נפגשים ושם הם מסכימים להפסיק את המריבה ביניהם, כי הם רואים למה המריב ביניהם הוביל, כאילו למוות של הילדים שלהם, אבל בעצם יש שם ביקורת על ההתאהבות הכל כך כאילו משוגעת הזאת של רומאו ויוליה, שבעצם הרי רומאו ויוליה איך הם מתאהבים, הם רואים אחד את השני בנשף, הם מתנשקים לפני שהם מחליפים מילה, שזה מאוד חריג, תחשוב בנו, זה סיפור שנכתב במאה ה-16 אם אני זוכר נכון, אוקיי? אז עוד לפני שהם החליפו מילה, הם מתנשקים בנשף, ואז הם לא מדברים, הם שרים אחד לשנייה, ואז רומאו מחפש את יוליה, הוא מתאהב בה, הוא מחפש אותה, הוא מגיע למרפסת שלה, המרפסת המפורסמת, ובמרפסת הוא שומע את יוליה מדברת עליו כמה שהיא כאילו מאוהבת בו, ואז מתחת למרפסת הוא שר לה, הו, יוליה, יוליה, והוא בעצם מציע לה נישואין, אוקיי? ומכל ההתאהבות הזאת, מה בסוף קרה? שניהם מתו. אז יש פה ביקורת על הדבר הזה, אז אני אומר, גם הסיפור כביכול הכי רומנטי, זה סיפור שבעצם מבקר את ההתאהבות, ובעצם אומר, זה לא
זה לא ההתגשמות של אהבה. לא. זה אהבה טיפש 10 מפגרת, כאילו. מעניין. אין ספק שחידשת לי פה בכל הנושאים של הסרטים הדיסנים למיניהם, למרות שהיום דיסני לקחו כיוון מאוד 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 פוסט-מודרני. והקהל גם סוג של מצביע ברגליים, גם אם הוא עדיין לא, גם אם לא רואים את זה. לא, מה זה לא רואים את זה? לא, נגיד מלך האריות, הוא היה שווה קופות, ה-CGI, הוא כן, הוא ודאי. לא, אני אומר, החידושים, עכשיו הם עושים חידושים לסרטים הקלאסיים. מלך האריות, הם עשו חידוש של פינוקיו, הם עשו חידוש לשלגיה. שלגיה, אגב, כן, היה על הפנים בקופות. אוקיי? כאילו כבר הקהל מתחיל באמת לאבד סבלנות לכל החידושים האלה שהם משנים לגמרי את הסיפור והופכים אותו באמת למאוד פוסט-מודרני ופרוגרסיבי. הם לקהל לא אוהב את זה, זה נכון. ודיסני ילמדו, בדרך הקשה הם ילמדו. כן, זהו, כי בסוף הקהל לא אוהב שהם מחנכים אותו. הוא לא אוהב שמחנכים אותו, הוא פשוט, הקהל לא יכול להתחבר לסיפורים שנוגדים את האינטואיציה שלו. יש לנו איזושהי אינטואיציה שנובעת מהחוויה שלנו את העולם, מהביולוגיה שלנו, מהתפיסה שלנו, וכאילו מנסים להכתיב לנו תפיסת מציאות מעוותת. ואנחנו לא, קשה לנו סיפורים כאלה. אנחנו לא מתחברים. אז בוא תנסה לגעת רגע בהבדל שבין הזוגיות כמו שאתה רואה אותה, זוגיות גם ביהדות, אתה מדבר הרבה על זוגיות יהודית, אל מול זוגיות שהיום, לא יודע, אני מרגיש שגדלתי עליה, זוגיות של סרטים וסדרות, זוגיות של תרבות מערבית קלאסית, לא קלאסית של, תקרא לזה נוצרית או תקרא לזה של פעם, לא יודע מה. תרבות היום, מה שנער צעיר שרואה סרטים וגדל בתיכון רגיל, מה הוא חווה אל מול הזוגיות המתוקנת, שאתה אומר, בוא נשמע, זאת זוגיות שצריכה להיראות כמו שצריך. אני חושב, הדבר בעיניי העיקרי להבין, זה שהרגש הוא לא חזות הכל. אוקיי? פשוט לא לשים את הרגש, לא להפוך את הרגש לאלוהים שלך. אוקיי? שוב, המסרים באמת, אני חושב, מהתרבות ההוליוודית המודרנית, הם מסרים שבאמת מקדשים את הרגש. אוקיי? אז אנחנו רואים את זה גם ממסרים לא רק מהסרטים ומהסדרות, נכון? אנחנו רואים את זה מהמוזיקה, אנחנו רואים את זה מכל המסרים השיווקיים והמיתוגיים, כן? Do what feels good, זה מקדונלדס, נייק, זה just do it, אוקיי? זה מאוד אימפולסיבי, כאילו מאוד בעצם תעשה מה שמרגיש לך, אוקיי? והרגש הוא לא מצפן טוב, אני לא אומר להתעלם ממנו, אבל הרגש לא יכול להיות מה שמכווין אותך, כי הוא לא מצפן טוב, למה? כי הוא בר חלוף, הוא כל הזמן משתנה. זאת אומרת, הוא משתנה הרבה יותר מהר מתוחלת החיים שלך. אני חושב שאנשים חיים את החיים הכי משמעותיים שלהם, כשבשאיפה הם יכולים לכוון כמה שיותר רחוק. כמה שאתה חי את החיים שלך היום בהווה, באופן שישרת את האני העתידי, הכמה שיותר רחוק שלך, ככה אתה תחיה חיים יותר משמעותיים. אבל אם אתה חי לפי הרגש שלך, אז אתה חי בצורה מאוד קפריזית ומאוד קצרת רואי. וככל שאתה חי באופן שהוא יותר קצר רואי, יותר קצר טווח, כך אני חושב, אתה חי חיים פחות משמעותיים. הרי האנשים שחיים באופן הכי קצר טווח, זה אנשים שהם מכורים בעצם. אוקיי? שבעצם שמונעים על ידי בעצם דחפים מאוד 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 רגעיים, והאנשים האלה הם האנשים שבעיניי הם הכי סובלים, אוקיי? ואני חושב שהדרך, ושוב, זה הכי ג'ורדן פיטרסון קלאסי פה, שמאוד השפיע עליי, אנשים שחיים את החיים עם תחושת המשמעות הכי עמוקה, אלה האנשים שכל פעולה שלהם בהווה משרתת אותם בעתיד. בעתיד הכי רחוק שלהם, אוקיי? אז בעיניי זה אם ככה, אם יש איזה מסר אחד כאילו לנוער של היום, זה באמת לשים לב, כאילו, סוג של לעשות איזושהי הנדסה לאחור לחיים שלך, כאילו להבין לאן אתה רוצה להגיע, ולגזור משם, כי הרגש שלך לא יכול להגיד לך לאן אתה רוצה להגיע, והוא לא יוביל אותך למקום טוב, כי במהלך הדרך לתכלית שלך, לבניית העתיד שאתה רוצה, אתה תחווה ים של רגשות, מלא רגשות, כל יום אתה תהיה, יכול להיות, אתה תנוע בין רגשות, בין שמחה, לעצב, לכעס, לתסכול, ואתה צריך להתעלות מעל זה, אתה לא יכול לתת לדברים האלה לנהל אותך. אז מה הטעות בעצם הכי גדולה שאנשים עושים כשהם כאילו הולכים לבחור בת זוג? שאני חושב שהם מייחסים יותר מדי חשיבות לרגש. כאילו בעצם להידלקות הזאת של מה אני מחפש, אתה יודע, בתרבות של אני אקרא מאיפה שאני מגיע, מציונות דתית וכולי, יש ויכוח, אני לא אגיד שזה ויכוח, כאילו הרבה מדברים עליו, הרבה דנים בו, כאילו יש בסוף גם שידוכים בעולם הציוני דתי, אבל זה לא שידוכים כמו
נכון. דיברת זה עליהם לא כמו אצל מקודם. החרדים, נכון. זהו, איך זה עובד? זאת אומרת, הצעות, כן. בדיוק הצעות, שומע, אני מכיר את העיר, נכון. זה בערך ככה, הם מביאים לך איזה כזה פרטים כלליים עליה, נכון. אתה שואל, אתה מתעניין קצת, בודק וזה וכולי. עכשיו, יש שאלה מאוד גדולה בעולם הציוני דתי, האם לראות תמונה או לא לראות תמונה. נכון. אתה מכיר את זה? אני מכיר, קודם כל אני מכיר את זה כי זה שאלה לא רק בעולם הציוני דתי, אבל לגמרי זה שאלה פילוסופית לא קטנה. וואלה, מעניין, מה אתה חושב על זה? כי אני... שאלה אוקיי, ממש תגיד טובה, קודם. זו שאלה ממש טובה. אני חושב שהיום אין מנוס מלראות תמונה. אתה יודע מה? אני לא ראיתי תמונה, אני חייב לומר. לא, אתה יודע מה, כן. לא, אין לי בעיה שתגיד אין מנוס, תסביר, אין בעיה. לא, כן, לא, אני אגיד, אני אדייק את עצמי, לא בגלל רק מה שאתה אמרת. אני אגיד ככה. אנחנו פוסלים על דברים לא רלוונטיים. זה ברור, ברור לי לפחות, כן? שאנחנו, אתה יודע, אנחנו, רובנו לא באמת יודעים מה אנחנו צריכים כדי להיות בזוגיות. אתה יכול להגיד לך גם אפילו עליי, אני תמיד נותן הדוגמה הזאת. אני תמיד הייתי בטוח, כל השנים הייתי מאוד ספורטאית, מתאמן, מלא. הייתי בטוח שאני צריך מישהי שהיא ספורטיבית. כי החלום שלי היה שבת זוג שלי זה מישהי שתצא איתי לריצות, שנעשה מרתון ביחד, שנלך לחדר כושר ביחד. ובסוף התחתנתי עם מישהי שהיא לא. היא לא אוהבת לעשות ספורט, אוקיי? לא אוהבת לעשות ספורט. וכאילו, אני באמת חושב שלרובנו אין מושג מה טוב לנו, כי אנחנו גם, רובנו לא כל כך מכירים את עצמנו כל כך טוב, אבל אדרבה, יש להכיר את עצמך בתור סוליסט, בתור אינדיבידואל, יש להכיר את עצמך בתוך זוגיות, זה היכרות אחרת, כאילו, אני חושב שאתה לא באמת מכיר את עצמך לגמרי, שאתה לא בתוך זוגיות, אז, כי זה טפח חדש בחיים שלך, שאתה לא נחשפת אליו, בטח אם אתה דתי, כאילו, שאתה לא, אתה יודע, אתה לא עושה מונוגמיה סדרתית כמו אצל החילונים, אז אתה שואל לגבי תמונה, אז אני מסכים שתמונה זה פותחת פתח לפסילה על דברים לא רלוונטיים. כי זה ברור הרי שאתה יכול לראות את התמונה שלה ופחות להתלהב, אבל אז כשאתה מגיע לדייט, משהו קורה. כאילו יש קסם כזה שקורה. פשוט, ברגע שאתה רואה את התמונה ולא בא לך עליה, אתה בחוויה שלך, הרבה פעמים אתה יכול להרגיש שאין משהו שיכול לשכנע אותך אחרת. כאילו ברגע שהתמונה לא מצאת חן בעיניך, אז אתה כבר מתקבע על זה, כאילו, והסיכוי שאתה תרצה, הסיכוי שאתה תחשוב שיש מצב שאפשר לשכנע אותך אחרת הוא מאוד נמוך. אז השאלה, אני כן חושב, ושוב, באמת, אני ככה מהדברים שאני שמעתי גם בהקשר של היהדות, ומה שחז"ל אמרו, צריך, ברור שצריכה להיות נשיאת חן, נכון, אבל פשוט... חייב, זה אסור לאדם לקדש אישה עד שיראנה, ככה זה ביהדות. בדיוק. הפשוט, לפעמים קצת קשה אני חושב שפשוט, ברגע שאתה כבר מכיר מישהי, קצת קשה להפריד בין הקסם של האישיות שלה לבין המראה שלה, ולפעמים אחד משפיע על השני. כן. אז אתה יודע, לפעמים הבחורה רק מהמראה שלה אולי לא תדליק אותך, אבל ברגע שאתה חווה את האנרגיה שלה, אז אתה פשוט רואה אותה אחרת, אין מה לעשות את זה. זה הסאונד של ההתאהבות לטוב ולרע. לטוב, זה שהוא יכול לגרום לך להתאהב במישהי שהיא מאוד מדויקת לך, שאולי רק מבחינת מראה חיצוני לא תתאים לך, ואז אתה כבר התחתנת איתה, אתה מחויב אליה, ואתה כבר נקשרת אליה, ואז גם אחרי שהסם דועך, אז אתה שם. זהו, אני חושב שהתרבות היום היא מאוד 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 סביב כמו שאמרת, סביב הרגש, סביב וואי, אני מחפש מישהי שהיא בדיוק בטעם שלי, בסגנון הזה ובכיוון הזה. כאילו, מאוד מדגישים את הפן הזה בזוגיות היום. וכאילו, אני חושב שלי זה מאוד עזר, כאילו, המיקוד הזה של שים בצד, כאילו, אל תזרוק את המראה, ברור שאתה צריך שהיא תמצא חן בעיניך, כמו שאמרת. אבל כשאתה ניגש לחשוב בכלל על לצאת עם מישהי, כשאתה הולך לכיוון הזה, כמו שאמרת, הדבר הראשון שאתה מתרכז בו זה הרגש. זה העולם החווייתי, הרגשי. קשה שלא, ולכן אני חושב שיש הרבה היגיון ברעיון של שמירת נגיעה. נכון. אוקיי? כי המגע הוא מטריף, כאילו, המגע הוא מאוד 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 משפיע על התודעה שלנו, והוא מאוד משפיע על שיקול הדעת שלנו גם, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו רואים, זה ספציפית גם יותר נכון, כאילו, יותר משמעותי לגבי נשים, ובפרט נשים חילוניות, מגע משפיע על שיקול דעת ומשפיע, הופך אותנו לפחות בררנים. זאת אומרת, אישה תיטה יותר לעשות סקס עם גבר, אחרי שהיה ביניהם מגע. כאילו, זה הגיוני, נכון, את לא תיכנסי למיטה עם מישהו לפני שנגעתי, לפני שהתנשקתם, אבל אני אומר, זה פשוט סוג של מדרון חלקלק, כן? כאילו, האישה יכולה בחוויה שלה להגיד, לא, ברור שרציתי את זה, וגם הגבר יגיד, ברור שרציתי את זה, אבל אני אומר,
אתם מושפעים מכך שנגעתם אחד בשנייה, והמגע של אור לאור זה פשוט משנה את התודעה שלנו, זה גם סוג של סם, אוקיי? זה מאוד משפיע עלינו. אז, והקטע הוא שזה משפיע באופן כזה כאילו, זה, כשאתה רוצה להתחתן עם מישהי, אתה נכנס לפרויקט של כמה עשורים בשאיפה. אז כשאתה רוצה לבחון אותה מבעד לפריזמה הזו של איך אנחנו נסתדר בעוד 40-50 שנה, הכימיה של המגע ושל הנשיקה היא הרבה פחות רלוונטית, כי הרבה אנשים אומרים, מה זאת אומרת, אבל הנשיקה מאפשרת לי להבין אם יש לי כימיה עם מישהו. המון נשים אומרות, אם אין לי כימיה, אם אני מתנשקת עם הבחור בסוף הדייט הראשון, והנשיקה לא עובדת לי טוב, אם אני לא אוהבת את איך שהתנשקנו, אז מבחינתי אני מסננת אותו, זה דרך בשבילי לסנן. וזה נכון שבנשיקה יש פרמטרים שכאילו מאפשרים לסנן גם כימיה גופנית. זאת אומרת, הרבה ממה שהופך נשיקה לטובה, זה פרומונים, זה הריח, זה הטעם, זה כאילו, זה החילוף של הרוק, והדברים האלה בעצם מצביעים על איזושהי התאמה גם ביולוגית, התאמה גנטית, כן? אלא שפשוט, שוב, כל הרעיון הוא תראה, אנחנו לא רק הביולוגיה שלנו, זאת אומרת, אם באמת היינו נטו הולכים לפי הטבע שלנו, אז כן, אז כל 2-3 היינו, אז כל 2-3 ההתאהבות הייתה חולפת, היינו מחזיקים ביחד מאוהבים מספיק זמן כדי לקיים יחסי מין ולעבור את ההיריון ולדבוק אחד בשנייה בשנה-שנתיים הראשונות של הצאצא, של התינוק, וזהו, וממשיכים הלאה. כנראה כמו שבני אדם היו, אתה יודע, במהלך רוב ההיסטוריה האנושית, כן? כשעוד חיינו בשבטים, ובאמת, כאילו, אולי כך זה היה פעם, לפני שבעצם נוצר מוסד הנישואין וכן הלאה, כן? אבל בתרבות שלנו. אבל מכיוון שאנחנו לא רק הטבע שלנו, ומכיוון שאנחנו חיים בתוך תרבות, כן? בפרט תרבות מערבית, אז כשהתרבות הערבית מושתתת, מבוססת על המבנה של משפחה גרעינית ועל מוסד הנישואין, אז אתה לא יכול ללכת רק לפי המסננים שהטבע שלך יצר, כי המסננים האלה נועדו להכווין אותך לאיך תסתדר עם מישהי במקרה הטוב בשנתיים הקרובות, ולא איך תסתדר איתה ב-30 השנים הקרובות. בוא ניגע רק בעוד נקודה אחת שמעניינת אותי, היה לי כמה דיבור, כאילו, זה ויכוח ארוך טווח, כאילו, תמיד עם חבר חילוני, כאילו, ויכוח קלאסי של... תמיד החבר החילוני בא אליך ואומר לך, תקשיב, אחי, אני לא מצליח להבין אתכם, איך יכול להיות שאתם רק ביחד 3, 4, 5 חודשים, ואז אתם מתחתנים. אני עם חברה שלי 3-4 שנים, אני לא יכול לדמיין את עצמנו מתחתנים בכלל, כאילו. אז איך אתה מתייחס לזה? זאת אומרת, איך אתה מסביר את ההבדל? זאת אומרת, בתודעה שלי אל מול התודעה שלו. כן. והאם זה גישה בריאה? זאת אומרת שבן אדם צריך לפני הנישואין, לפי איך שאתה רואה את זה, להכיר את אשתו לעתיד עד לפרט שלה, איפה היא שמה את הנעליים בבוקר, כאילו. כן, תראה, קודם כל זו שאלה טובה. אני חושב בוא נגיד, ככל שאני יודע, שיעורי הגירושים במגזר החילוני בוודאי לא נמוכים יותר מבמגזר הדתי, ולדעתי גבוהים יותר, אוקיי? אז נטו מהבחינה הזו, אי אפשר להגיד שהאופן הבחירה של דתיים, שהוא באמת קצר יותר וכביכול יותר תכלסי, הוא פחות מוצלח. כמובן שאתה יכול להקשות ולהגיד, אבל זה לא אומר שהם יותר מאושרים, הם יחדדה, אולי הם נשארים ביחד ולא טוב להם. כן. Fair enough, אבל זה אנחנו לא לגמרי יכולים לדעת. אני כן חושב, תראה, כן, אני כן יודע, אני כן ראיתי במחקרים, שחרדים מאושרים יותר בנישואים שלהם, מכיוון שהם חווים את ההתאהבות אחרי שהם מתחתנים, ולא לפני, כן? אז כאילו, השיא שלהם, אם אצל החילונים, השיא ההתאהבות הוא בחתונה, או אולי אפילו לפני החתונה, ומשם זה רק דועך, אז אצל החרדים זה אתה מתחתן, ואז זה רק עולה, כן? או עולה עד נקודה מסוימת, ואז, אתה יודע, דועך כמו אצל כולם. אבל... תראה, זה ברור שאתה אף פעם, הרי אתה אף פעם לא, יש איזושהי נקודה, נכון, שאתה צריך לקבל בהחלטה, כי אתה אף פעם לא יכול להיות בטוח ב100%.
אתה אף פעם גם לא מסיים להכיר את הבת זוג שלך, רגע, זוגות מדווחים שגם אחרי 50 שנה הם עדיין לומדים להכיר אחד את השנייה. וזה הגיוני, כי אנחנו גם לא סטטים, נכון? אנחנו לא... משתנה כל הזמן, כן. גם אנחנו משתנים, אז כאילו, זה גם חלק מהעניין, זה חלק מהיופי, זה חלק מהכיף, זה גם חלק מהאתגר, כי אתה יודע, אנחנו משתנים גם לכיוונים נפרדים. כן. אבל מכיוון שאתה אף פעם לא יכול לדעת, אז כאילו, באיזה שלב תוכל להיות בטוח? זאת אומרת, באיזה נקודה תוכל להגיד, זהו, אני כבר מכיר אותה מספיק טוב, כי באמת, אתה עכשיו אולי מכיר אותה מספיק טוב, אבל איך תדע איך היא תהיה בתור אימא? איך תדע איך היא תהיה בעוד עשור? איך תדע איך היא תהיה אחרי שהיא תפסיק, היא תגיע לגיל הבלוט? היא תשתנה מבחינה הורמונלית, זה ישפיע לה גם על המצב רוח, זה ישפיע לה גם אולי על האישיות שלה, אוקיי? זאת אומרת, ולכן אני אומר, בעיניי זה באמת משקף את שתי תפיסות העולם של, תפיסת העולם שמצד אחד היא הרבה יותר הולכת, היא הרבה יותר ממוקדת בטבע שלנו וברגש שלנו, וזה במה הגוף שלנו מרגיש, והיא סוג של משועבדת לתחושות האלה, וגישה אחרת שאומרת, הטבע שלנו גם תהיה להיות כפוף למשהו. אז אני בעצם מחליט, אני בוחר בבחורה הזאת, להיות אשתי, אנחנו בוחרים אחד בשנייה על בסיס פרמטרים מסוימים, זאת אומרת, זה לא בחירה עיוורת, אבל אנחנו רוצים בעצם לבנות משהו ביחד, יש לנו איזושהי תכלית מסוימת, יש לנו עולם ערכים מסוים, ומכאן והלאה, ואנחנו כמובן שרוצים לתעל גם את הטבע שלנו ואת הדחפים שלנו ואת המשיכה שלנו לכיוון הזה, ובכל זאת אנחנו מתעלים את זה לשם, אז אנחנו בודקים ב3-4 חודשים האלה, שיש את הדברים האלה, יש משיכה, יש ערכים משותפים, יש כיוון משותף, אנחנו רואים שיש גם איזושהי הלימה באישיות. האם אנחנו יכולים להיות בטוחים שזה יתכנס? לא. תמיד לוקחים סיכון, תמיד יש פה הימור, במובן הזה אני באמת לא חושב שההימור הזה יותר גדול מההימור של חילונים שגרים ביחד 3 שנים, כאילו זה פשוט תפיסה שונה, ומכאן והלאה אנחנו עובדים, זה בדיוק הנקודה, זה כאילו העבודה לא נפסקת, זה עבודה אינסופית, ואני אגיד רק עוד משהו אחרון, אנשים אומרים, בסדר, אז אולי רק תגורו ביחד, ואז תגלו, כאילו תגורו, אולי רק תשכבו לוודא שיש כימיה גופנית, ואז תגלו. זה פשוט גם, הסטטיסטיקות מראות שזה לא מוכיח את עצמו, כאילו אני מסכים שיש בזה היגיון, אבל מתברר שזה לא, זה יותר, זה פשוט, הנקודה היא שכשלאנשים יש רגל בדלת, כי הרי מה הקטע? אז אתה בודק, נכון? אתה גר ביחד כדי לבדוק, אם אתה רוצה גם אחרי זה לשים טבעת. והקטע הוא שככל שיש לך יותר אופציית יציאה, יש יותר סיכוי שאתה תיקח את האופציית יציאה הזו באיזשהו שלב. כן. זה פשוט... שאתה כל הזמן עם הרגל, אולי לא, אולי לא. כשכל הזמן יש לך את האפשרות, אז זה בלתי נמנע שיום אחד אתה תקום בבוקר ותחליט לקחת את האפשרות הזו. כי זה החיים, כי החיים קשים, כי יום אחד המשיכה שלך תידח, כי יום אחד פשוט יהיה לך נורא קשה לכלכל את המשפחה, כי יום אחד יהיה לך פשוט, לא יודע מה, אתה תריב איתה, זה פשוט, זה כל הקונספט בעיניי, זה חלק מהחוכמה והגאונות של נישואין, שכאילו, אתם הגונים אחד לשני, אתם עכשיו מחוברים, ואין לכם עכשיו בחירה. כאילו אין לכם, וזה, אין מה לעשות, כי אם כל יום היינו צריכים, יש כאלה שאומרים לי, אני כל יום בוחר בבן זוג שלי מחדש, אני חושב שזה טעות. אתה אמור לבחור בפעם אחת, אתה מתחת לחופה, אתה בוחר בה, וזהו, אתה לא כל יום עושה את הבחירה הזו מחדש, כי זה בלתי נמנע שאם כל יום אתה תתלבט, אני בוחר בה או לא בוחר בה, יום אחד אתה תקום בבוקר, כי לא יודע מה, רבתם יום לפני זה, כי אתה קצת עצבני, ואתה תבחר לא. וזה ככה, אנחנו רואים את זה, כשאנשים יש אופציית יציאה, זה רק עניין של זמן שהם בוחרים בה. הדרך להתמיד במשהו זה לבחור פעם אחת, ואז פשוט ללכת עם זה לאורך זמן. טוב, ירון וייסברג, אני ממש מודה לך שבאת אלינו, ואני חושב, אני החכמתי, אני מקווה שגם כל הצופים פה למיניהם, שיצפו בפרק הזה ייהנו ויעריכו את השיחה הזאת, ואני מאחל לך בהצלחה, ושתמשיך להעביר את התכנים החשובים האלה הלאה. תודה רבה, היה לי ממש כיף, נהניתי גם.